שלום. שמירת הברית. שמירת הברית עם נשים שאתה לא, אישה שאתה לא נשוי איתה. שמירת הברית אדם בינו לבין עצמו וכן הלאה וכן הלאה. למה צריך לשמור את הברית? מה אכפת לך? תן לבן אדם ליהנות. החיים ככה קשים. לא במכינה הזאת. החיים ככה קשים. מה אכפת לך? תן לבן אדם ליהנות. אני לא מדבר אם הוא אונס, ברור. זה רישות, אבל לכל הסכמה וכן הלאה. מה אכפת לך? שיהנה. תשובה: אדם אינו חתול. חתול יש לו חיים קשים, אז הוא נהנה. אבל אדם לא נברא בשביל זה. אדם נברא על ידי ריבונו של עולם למטרה יותר נשגבה. איזה נשגבה? כתוב מזילת ישרים, שורה ראשונה, להתענג על השם, דביקות בשם, וכולו, שהשכינה תשכון בתוכו. בשביל זה האדם נברא, בשביל זה העולם נברא, בשביל זה היהודי נברא, בשביל זה הגוי נברא. להתעלות, להתקדש, להתרומם, להתאהר. וכולו, בשביל זה האדם נברא. אם היה נברא בשביל ליהנות, יכול חתול. גמרנו, הוא נמצא ליד האש, מתחמם, לא יודע מה הוא עושה. אבל לא בשביל זה נברא האדם. היו יצורים לפני האדם הראשון, לפי המדע. לא הרבה זמן, 2 מיליון שנה, 2 מיליון, 5 מיליון, לא נריב על מיליון, אנחנו מכינה עשירה, לא רבים, אז הם בני אדם. אבל אלה לא היו בני אדם, הם היו בהמות. בהמות הולכות על שתיים, אולי בהמות מדברות, אולי בהמות מציירות על הקירות. יש האדם מקרומניון לפני 30,000 שנה, ציורים יפים על הקיר. אבל זה לא בן אדם. מה זה בן אדם? זה האדם הראשון. וחווה אימנו. זאת הפעם. בשר עצם עצמי, בשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת. כלומר קשר. עם אישה אחת, על ידי נישואין, קשר קבוע וקדוש, זה בן אדם. כל אלה שהיו לפני כן, היו הכנה. הם לא מעניינים אותנו, התורה לא מדברת עליהם, אתה רוצה לעסוק במדע, אין לנו התנגדות שתעסוק במדע, ביצורים האלה. שהולך, רואה בחור או אישה, תופס אותה, בא עליה, וגמרנו. נהנה, הולך. אבל מבחינת התורה זה לא מעניין. זה לכלוך. חז"ל אומרים, משל למלך שבנה ארמון על אשפה. הייתה פה מזבלה. ניקה, בנה ארמון. בעיתונאי, לפני שכבוד המלך בנה ארמון, המזבלה הייתה מסריחה איך? מה אכפת לך? עכשיו זה מסריח? לא. אז מה אתה מתעסק בסירחון? תשים אותו בבית הסוהר. בבית הסוהר מסריח. מה אתה מתעניין בסירחון שלפני האדם הראשון? האדם הראשון, קשר קבוע, קדוש מניש אשתו. בשביל זה האדם נברא. כל מה שהיה עד האדם הראשון, הכנה. חכמים אומרים שהקדוש ברוך היה בונה עולמות ומרחיב, בונה ומרחיב, בונה ומרחיב, בונה ומרחיב. באדם הראשון הוא כבר לא החריב, חוץ מכל האנושות, חוץ מנוח.
אבל לפחות נשאר נוח. נוח אחד אחרי 10 דורות. התקדמות. נשאר. אבל אחר כך, ברוך השם, כבר הגזור זו לא מחריב. מחריב לפעמים מדינה. מחריב את סדום. מחריב פה. צונמי פה. ודאי, מחלה. מגיפה באירופה. מגיפה גדולה באירופה. המוות השחור. מתו בין חצי לרבע אירופה. חצי עד רבע אירופה. הוא עושה. אבל לא כמו המבול. מבול זה כולם. אז בהתחלה היה מחריב עולמות לגמרי. המבול החריב לגמרי חוץ מנוח. עכשיו הוא לא מחריב לגמרי. הוא מחריב חלק פה, חלק שם, שזה בלתי נסבל. כי המטרה זה דביקות בשם. אבל תגידו, אז מה? בסדר, דביקות בשם, דביקות בשם. זה טוב לשיעורים. אבל מה, אסור לי ליהנות? מותר לך ליהנות. אמרנו שאסור ליהנות. אבל במידה, לא להגזים. אתה מגזים. רוצה להתחתן, תתחתן. אני רוצה להתחתן עם 8 נשים. לא. אחת. אני רוצה להסתובב עם בנות בלי חתונה. לא. עם חתונה. אל תגזים. זה לא משחק. כן, לא רוצה לשמוע. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל העולם שלנו בנוי על בחירה חופשית. הקדוש ברוך הוא יכול, הוא עשה. מה זה הוא יכול? מלאכים. מלאכים. כולם קדושים, כולם דורים, כולם פטרים, מתקיים קדושה בדרכה, בשירה, בשירה, משפחים, מפרים, אבל בן אדם זה, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה מלאך, אבל על ידי עמלו. בסדר. לכן, לוקח זמן. טוב, אם כן, ודאי שמותר ליהנות, אבל אל תגזים. אתה מגזים. מותר לאכול, מותר לאכול. אל תאכל עוגות כל היום וגלידות כל היום וסוכר כל היום. אל תגזים. צריך להרגיש טוב, צריך ליהנות. אבל לזכור, לזכור. הנאה זה לא מטרת החיים. הנאה זה צורך. שאני צריך להרגיש טוב. אני רוצה ללמוד תורה, זה דבר מזוג אוויר, או חימום או קירור. אבל זה לא, לא, לא להגזים. אז לכן, הקדוש ברוך הוא שקל. להתחתן, כן. יש נוצרים, לא מתחתנים, שיהיו בריאים. כן להתחתן. כן להנות מאשתך. אולי לא אשתי. לא. זה רציני הדבר הזה. זה לא לוקח בחורה, זורק, לוקח, זורק, לוקח, זורק. מה זה פה? אגב, מחקר, שואלים בחור, אתה יוצא עם בחורה, כן, תענה, זה להנות, זה רציני, זה להתחתן, 60% זה להנות, 30% זה קשר רציני, 10% זה להתחתן, קשר רציני הכוונה לא כדי להתחתן, אבל לא עשו, שואלים בנות, מה את עונה? 60% להתחתן, 30% רציני, 10% להנות. כלומר, הקשר הזה, כשהוא מתפרק, מי שמשלם זה הבנות. לא הבנים. בנים אגואיסטים. אל תגזים. אם היית קדוש, אז בלי זה. כי זה שטויות ההנאות האלה. זה הרמב״ם אומר, מורה נבוכים, מביא בשם אריסטו, אריסטו. כדי להבין את זה, גם יווני יכול להבין. חרפה הוא לנו חוש המישוש. אני נוגע בבחורה. אתה נוגע באור. אותו דבר אכילה. אדם אוכל, זה טעים. איפה זה טעים? בלשון. בלשון יש תאי טעם. פפילות גוסטטיביות זה נקרא. כשזה עובר על הלשון,
גמרנו. לא חשום טעם. אבל בזמן שזה עובר על הלשון, כמה זה 5 סנטימטר, אין לנו התנגדות, אבל זה תגזים. זה שטויות. אבל הזה, הזה דבר, נעים לו. ואתה העבד שלה, בסדר, תוכל. אבל אל תגזים ידידי. אל תהיה שבוי בהנאות האכילה. כל החנויות מלאים ספרים על בישול ומסעדות של טיולי מסעדות וזה. וזה טבח ראשי עם כובע. שעתיים הוא מבשל בעיון. זה משהו קטן. אחד אמר לי, עשינו סיור, ובסיור אכלנו הרבה אגבים כשרים, בופלו, ראם, לא זוכר, דברים משונים, שזה עולה המון המון כסף. איזה שטויות, תן את הכסף לעניים, תן את הכסף לרעבים, מה אתה צריך לאכול דברים כאלה? שאלו אם זה קשר, אם זה קשר. חגבים לתימנים, בסדר. אני מגזים. זה אותו דבר. אז יש לו ענאה. אותו דבר, נגיעה. הפך קטן יש באדם. מסביר רעב מריבו סבל. אז ההפך הקטן הזה, נעים לו. בסדר, חבר'ה. אז בסדר, אז תתחתן, וזה משתך. וגם לא להגזים. אומר אריסטו. אריסטו. היווני. אריסטו הוא בעד הנאות. זה בסדר גמור. אבל לא, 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 לא להיות שבוי. מה הבעיה שהוא יהנה? אז זה דיברנו בהתחלה, כבר שכחת. אם אדם נברא כדי ליהנות, הוא לא נברא טוב. עדיף שיהיה חתול. אדם נברא כדי, בשביל דבקות אלוקית, בשביל להיות קדוש, בשביל להיות טהור, בשביל להיות מוסרי, בשביל להיות עליון, ואז יש לו נצח, יש לו עולם הבא. אבל אם הוא רק נהנה, אז הוא חתול. אנחנו לא נגד חתולים. אדם נברא כדי להיות חתול. בשביל זה צריך כל האינטליגנציה הזאת, כל הכישרונות האלה, כל החוש המוסרי הזה. אומר מסילת ישרים, בשביל זה אני צריך נשמה אלוקית, כדי להיות חתול. אבל באמת, אמרנו, אין בעיה להנות. אבל אל תגזים. אז לכן, התורה לא אסרה להתחתן. אפשר להתחתן, אפשר ליהנות עם אשתו. ועד אז, ועד אז, תחכי. מה זה דחוף? זה לא דחוף. אז מה אני אחכה עד גיל 20-25? כן, אז מה? אז מה אני אהנה בינתיים? אין כבר הנאות. רק זה. חכה. ואחד הוא כתב ספר באמריקה. אינטליגנציה רגשית. מה שכתוב שם, זה מה שאנחנו אומרים, רק זה בצורה אמריקאית. דחיית סיפוקים. ניהול רגשות. של רגשות אני מנהל. רגש כן, רגש לא. ניהול רגשות. דחיית סיפוקים. עשו ניסויים על ילד קטן, על ילדים קטנים. לפני 70 שנה או יותר. זה נקרא ניסוי המרשמלו. ילדים בגן. הנה אתה מקבל 3 מרשמלו. אם אתה רוצה, תאכל. אם אתה רוצה, תשמור. מי שישמור, אומרת הגננת, אני חוזרת עוד 6, תקבל עוד 3. מצלמים הכל. יש ילדים, אוכלים. יש ילדים, בצד. יש ילדים, נאבקים. עקבו אחרי הילדים האלה.
10 שנים, 20 שנה, 50 שנה, החוקרים התחלפו כמובן, מי שהיה שבוי לאכול מרשמלו, הוא גדל טיפוס בעייתי, שלא מבסוט אף פעם, אנטי חברתי, ומתוסכל וכן הלאה. ומי שהתגבר, הוא גדל טיפוס, הרמוני, נחמד, נכנס לחברה. גם זו תשובה לשאלה שלך. זו לא תשובה רוחנית, עליונה, קדושה, מוסרית. זו תשובה פשוטה של חוקרים. לכן, חכה, לא דחוף. זה ההנאה בין בחור ובחורה, זה באמת הנאה גדולה, איש ואישה. זה אולי ההנאה הכי גדולה בעולם. תשמור את זה מתנת חתונה. אתה מתחתן עם בחורה, כן? אומר לבחורה, תראה, אשתי היקרה, טעמתי הרבה בחורות. היו יותר דעימות ממך. אתה יודע מה? לך לזזל. לא, זה צריך להיות פעם הראשונה. הייתי בצבא בחוץ לארץ. שנה וחצי כמעט. ביחידה מובחרת, יחידת מהנדסים. בלילה היו מדברים, מחליפים חוויות, נשים וזה. באו אליי ואמרו לי, ואתה? מה אני? ואתה, נשים. אני? לא. מה? אתה בתול? אמרתי, כן, אני בתול. חבר'ה, בואו לראות! הוא בתול! כן, אני בתול, אז מה? זה הבחור שהתחתן. ובמדינה הזאת, סיפרתי, היום נותנים אחרי החופה החתן מתנה לכלה. הוא לא נתן. הוא היה עני מאוד. הלכה אל החברות, אמרו החברות, איפה המתנה שלך? לא קיבלתי מתנה. חברה צחקה, חברה גיחכה, חברה ליטפה אותה, נחמה אותה, הכלה פרסה בבכי. אמרה, איפה החתנה? איפה המתנה שלי? המתנה שלך היא שאת הבחורה הראשונה שלי בחיים. את הבחורה הראשונה שאני מסתכל עליה, שאני מאוהב בה, שאני נוגע בה, שאני יכול למעלה. אל תחשבי שזה היה לי זול. היה לי קשה. אבל אני לא מתחרט. הלוואי. הלוואי שתקבלו מתנה כזאת לחתונה. ותיתנו מתנה כזאת לחתונה. הבחור. יש מחקרים באמריקה. למה מתגרשים, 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 מתגרשים? כי הבחור, הוא חווה את זה עם בנות. מגיל 16, 14, 12. עכשיו הוא מתחתן. אז אם הוא מתחתן, זה כדי שיהיה יותר טוב. שדרוג. וזה פחות טוב. למה? כי הבחורה, זה אהבה חופשית. מתחבק, מתנשק, לא חייב לה כלום. הוא נהנה, היא נהנית. הוא כבר לא נהנה, שלום. אבל כשמתרתנים, זה מסכת חובות, והתחשבות. אז הוא אומר, מה הולך פה? ירדתי ברמה. היה לי יותר טוב לפני החתונה מאשר עכשיו. שלום. אז הוא מתגרש. או שהניסויים עולים על סרטון. לכן כל הדברים האלה זה מתנה לחתונה. נקודה. לא לגעת בזה. זה אומר אריסטו. הנאות נמוכות ושפלות. אבל הוא מרשה. אבל לא לגסים. וגם אדם מוציא זרע לבטלה. וחושב בראש כל מיני לכלוכים. זה בשביל זה יש ראש? נכניס לכלוכים בראש?
בשביל זה, העבר הקטן שם, כמו הלשון נהנית, אז העבר הקטן נהנה. אז מה יהיה, אני מסכן בלי זה. אז חז"ל אמרו, עבר קטן יש באדם, משביע רעב מרעיבו שבע. אם אתה נותן לו, הוא רוצה עוד, ועוד, ועוד, ויותר, ויותר משוכלל, ויותר מחוכם, ויותר וזה. אם אתה מרעיב אותו, טו-טו-טו-טו, יורד, הוא כבר לא צריך. זה לא זה דת של מסכנים, הכל אסור. לא הכל אסור. אבל עניינים האלה של קשר, זה לחתונה. זה בשביל אשתו של אדם, ורק בשביל אשתו, וגם עם אשתו לא צריך להיות פרוע. גם שם, במתינות, בענווה, כי עומק הקשר מאשתו זה לא הבשר, זה קשר נפשי, קשר רוחני, וכן הלאה וכן הלאה. זה לא קשה להבין. אלא מה קשה? קשה לקיים. למה קשה לקיים? כי התרגלו. נכון, אדם מתרגל להוציא זרע לבטלה, נגיד למשל, למחשבות מלוכלכות, בעזרת סמארטפון או בלי עזרת סמארטפון, הוא שבוי. זה כמו התמכרות. לצאת מהתמכרות צריך עוז. גם עישון זה כמו התמכרות. כמו, זה לא ממש, זה כמו התמכרות. ואדם מטריד לעשן, קשה לצאת מזה. מה זה קשה? 99% לא יוצאים מזה. 90% לא עושים תוכנית לצאת, ואלה שעושים תוכנית, מיעוט קטן יוצא, ואלה שיוצאים הם חוזרים. אז אל תתחיל לעשן. נגמר. סמים זה התמכרות ממש. עוד יותר קשה לצאת מזה. אל תתחיל לקחת סמים. אני מכיר אנשים שנגמלו מסמים. אחרי שנה אחת הוא מקבל כזה, לא יודע מה זה, תעודה, נקי שנה. זה גיבור זה. נקי שנתיים, נקי שלוש שנים, או מדליה, אני כבר לא זוכר. זה גיבור. אישון יותר קל. גם זה גיבור. אותו דבר. מרעיבו שבע, משביעו רעב. מתי אם אדם רעב מרעיב, מתי אם אדם מרעיב הוא כבר מרגיש שזה פחות תופס אותו? 4-5 פעמים. אם 4-5 פעמים אדם מתגבר, אחר כך יותר קל. איפה כתוב בתורה 4 ו-5? יודעים. תשלומי 4 ו-5. קיצור שולחן ערוך. פרק א', קום בבוקר בזמן. קשה לי. אם תקום בזמן 4-5 פעמים, אחר כך יהיה לך קל. זה לא אומר שאחר כך לא צריך מאמץ, אבל יהיה לך קל. 4-5 פעמים. כמובן, אחר כך אסור להירדם בשמירה וכן הלאה. ולאט לאט מרעיבו שבע, הוא לא צריך את זה. הוא מתבייש שפעם היה בדבר הזה. כל הסוגים הרגילים, קשר עם בחורה לפני הנישואין, ניוף אחר הנישואין וכן הלאה. ויש גם דברים לא בריאים, עם בהמה ועם זה ועם זה, ויש 100 סוגים של סטיות. איש עם איש, אישה עם אישה, 100 סוגים. זה נקרא פארפיליה. פיליה זה אהבה, פארה אחרת.
100 סוגים של פרפילה. ואחד עושה את זה עם אישה מתה. ואחד עושה את זה עם אישה, ובאותו הזמן הוא מרביץ לה. כל כך הרבה סטיות ולכלוכים אי אפשר לתאר. 100 סוגים בערך. טורפים. המלך הורדוס הרג את אשתו, שמר אותה בדבש והיה בא עליה. לגמרי מלוכלך מושחת. 100 סוגים. יש פטישיזם. הוא צריך איזה חפץ. באותו הזמן ובזה. לא. תשמור את זה בקשרות, תשמור בטהרה, תנקה את הראש. איך אני אנקה את הראש? זה בא לבד. זה בא לבד. וזה ילך לבד. זה ילך כשתגיד לו ללכת. אתה בבית, נכנס בן אדם, כי אפשר לדעת מי אתה, החלטתי להתנחל בבית, שלום קרוב החוצה. אדם יש לו מחשבות, הוא יכול לדחות. אלא אם כן הוא חולה נפש. חולה נפש זה משהו לא חול. אבל 99.99 הם לא חולה נפש. וגם חולה נפש ולתת לו כדורים. אז באים ערעורים, על כל מיני לכלוכים ועירום וזה וזה, לדחות על הסף. בחירה חופשית. היו אנשים שהיו צועקים, לך! אל תעשו את זה כשיש אנשים, יחשבו שאתם נורמלים. לך! היה רב אחד, היה מעביר את היד על המצח, ככה. כאילו זורק. רבי משה קורדוברו, הרמק, היה כל הלילה לומד, כותב פירוש על ספר הזוהר. היו באים לו מחשבות, היה שורף אותם בשם מפורש. טוב, זה לא מדרגה שלנו, נסרוב. אבל גם אצלו, מחשבות תקפו אותו. שרף אותו. אז תמיד המחשבות תוקפות אותו. מחשבה תוקפת, אתה דוחה אותה, מסכת קידושין, דף למתת, יש לך שכר. עשית מצווה שדחית. מיד, לדחות, לדחות. תוך שנייה. מחשבה דופקת בדלת, מסתכל בעיני, מחשבה רעה, שולף אקדח, יורה דרך הדלת, מחסק. כלומר, יורה אינסטינקטיבית מן המותן, המחשבות. ואז לאט לאט המחשבות יורדות, יורדות, יורדות. ודאי הן תוקפות, באמצע לימוד, באמצע התפילה, באמצע כל מה שאתה רוצה. אז צריך לדחות. ואז יש לאדם, הוא שאל בצדק מה אמר, ליהנות? לא, אבל לא מזה. מה חסרות הנאות בעולם? ביפן אנשים כבר לא מתרתנים. בשביל להתרתן זה כאב ראש. פרנסה, עניינים וזה. יש לו סמארטפון, יש לו בפנים 2 מיליון אתרי זימה. הוא מתרתן עם התמונות של זימה. נכון? חינם. לא צריך להתחתן, לא צריך בית, לא צריך כלום. וגם אין לו ילדים שמבלבלים במוח, ילדים זה מבלבל במוח. לא, מתחתן. הם אנשים באינטרנט. 2 מיליון אתרי זימה. מטורפים. לכן, אדם צריך לדעת כמה דברים. א', ששמירת הברית זה טהרה וקדושה ודביקות אלוקית ורוממות פנימית. ב', שזה גם דבר אנושי, לא רק יהדותי, דבר אנושי, פשוט, הגון, אפילו אריסטו. דבר שלישי, שזה לא קשה לצאת מזה. בהדרגה, לאט לאט, מרעיבו סביר. 4. זה המתנה לחתונה. שכחתי כבר.
זה לא קשה לצאת מזה. בהדרגה, שלב שלב, אחר כך אני מרגיש כל כך נעים, כל כך טוב. זה בסדר אם האדם נהנה. אבל האדם מורכב משתיים, גוף ונשמה. גם הנשמה היא בן אדם. מי רוצה ליהנות? היא לא נהנית מזה. היא סובלת ייסורי תופת. אז אחר כך אדם יש לו דיכאון. ואחר כך יש לו נברוזה. אחר כך יש לו פסיכוזה. ויש לו ייסורי מצפון שאוכלים אותו. הנשמה לא נהנית מזה. הגוף אולי כן, הנשמה לא. וגם אם בן אדם הנשמה. אז מה, נזרוק את הגוף לפח? לא. תתרתן, תהנה. וגם אז אל תגזים. אשתך היא לא זונה. אתה עושה מה שאתה רוצה. וזה בן אדם. הקיסור זה צריך להבין היטב היטב שזה דבר בזוי. ואז אדם יש לו יותר כוח לצאת מזה. וגם אם אדם יוצא מזה ושוב נכשל, לא להתייאש. שוב להילחם. לא לומר, ממילא נכשלתי, קדימה. לא. מי שאכל שום וריחו נודף, יאכל עוד יותר שום וריחו. עוד יותר נודף. אל תאכל טונות של שוקולד. ממילא אכלתי חצי חבילה, אם כבר החבילה שלמה. לא נכון. עצור. גם אם אתה חוטא, עצור. הלו, אני מדבר עם מפקד הפלוגה, כן, מה קורה? האויב ירה עלינו, הרג שליש פלוגה, פלוגה אז אם כבר, שירוג את כל הפלוגה. תגיד, אתה חולה נפש. תציל מה שאתה יכול להציל. לכן גם אם האדם הוא נופל, מיד לתפוס את עצמו, להמשיך ללחם. פעם היה מורה, גמר סמינר למורים, קיבל, רצה ללמד בית הספר, קיבל כיתה י"ב בית ספר לעבריינים. איזה מורה קטן, רזה, לבן, צנון, חנון כזה. תגידו, אין לכם משהו אחר בשבילי? לא, זה מה שיש. אם לא, תשאר בבית. יושב בחדר מורים, ביום הראשון של הלימודים, אחוז פחד אימים. הלב שלו טק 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 טק, פתאום הפעמון מצלצל. הולך בפרוסדור, סהרורי, זיעה קרה, ניגרת לו על המשקפיים, מרוב התרגשות, נתקל במפתן הדלת, פלאץ', משתטח על הרצפה, כל הציוד שלו מתפזר, כל הכיתה בורצת לצרוק. הוא עשה את הטעות, הטעות שאסור היה לו לעשות. והם צוחקים עליו. והוא שוכב על הרצפה, הוא לא על הבטן, לא יודע מה לעשות עם עצמו. וזורקים עליו גירים ומטוסי נייר, זה סיפור אמיתי, ומילות גנאי. טוב, בסוף נגמרו להם כל הגירים, כל מטוסי הנייר, כל לקסיקון המילים הגסות. אז הם משלבים ידיים. ומסתכלים עליו במבט לאגני לראות מה הוא יעשה. הוא קם לאט, מסתכל להם בעיניים ואומר, חבר'ה, זה קורה שנופלים, השאלה אם יודעים לקום. זה היה שיעורנו הראשון. הבינו את המסר ומחאו לו כפיים. וגם כשאדם קם, לפעמים הוא נופל. אז שיקום עוד פעם, עוד פעם, ובסוף הוא לא ייפול. זה מלחמה. האדם נברא לוחם. פה זה לא לונה פארק. בעולם הזה יש הרבה צרות. יש מחלות, יש עוני, יש אויבים. וגם בפנים זה לא לונה פארק. יש יצרים.
רעים. צריך להילחם נגדו. ויצר הרע הוא יצירתי, כל פעם משהו אחר, משהו כזה, משהו כזה. אדם נברא לו אחר. אבל אני אוהב לשקט, בסדר. בעולם הבא תנוח. הלו. מה השעה? יש עוד זמן. יש שאלות? בנות אומרות לי, אז מה, אני לא יכולה להסתובב עם בנים? לא. תסתובבי עם בנות, עם חברות. תראי, מה יש? חברת בנות זה נחמד מאוד. איך אתה יודע? המון בנים אמרו לי. הוכחה מדעית. אז בנים ינו עם בנים, בנות עם בנות, אחר כך יתחתנו. וגם אחרי שאתה מתחתן, רק אישה אחת קיימת, אשתך. אחרות, הן לא קיימות. בלאק אאוט. אמר האדם הראשון, בחווה אימנו, כל הנשים על פני כדור הארץ, לעומתך, קופות. ככה הוא מתייחס, קופות. אחד חרדי אומר, תראה, יש לי שאלה הלכתית, הייתי במכולת וקניתי, אז הלכתי לקופית, ואז היא שילמתי ככה, אחר כך הלכתי לקופית. קופאית. לא! קופית! כל הכבוד. קופית. יש קופות. באמת, אני מצפין לו מילים. כל הנשים על פני כדור הארץ הן כל כך מכוערות. אני לא מבין. אני לא מבין איך מתחתנים איתם. מכוערות ומגילות, אני לא יודע. הייתה רק אחת יפה, התחתנתי. וכל האחרות הן מכוערות. אני לא אומר כלום. אני לא רוצה לומר את זה לבן אדם. אחר כך הוא... זה יעשה לו מצב רוח לא טוב. מכוערות. בכוונה, לא יודע מה. משתדלות להיות מכוערות. ממרח על הפנים כדי להיות מכוערות. כחול וירוק ולבן וזה. ובגדים משום. מכוערות. מכוערות אחת אחת. יש עוד נשים לא מכוערות שכחתי. הבנות שלי. זה לא חוכמה, זה מאשתי. גם הנכדות שלי. גם הנינים, יש לי כבר נינים. זה משהו אחר. לא. אחרת אדם מסתבך וזה. אני צריך להתחתן. בין כמה אתה 18? למה? כדי שאפסיק לעשות עבירות. שטויות. אם אתה עושה עבירות עד גיל 18 או 20, תמשיך אחרי שתתחתן. אתה חושב שאדם נשוי לא עושה עבירות? זה שטויות. תתגבר על יצר הרע וכל. אתה עוד צעיר להתחתן. והבחורה, היא תחכה לך, היא תחכה. היא לא תברח. איך אתה יודע? אמרתי לה אתמול, שאתה תחכה לך. יש שיר, אחכה לך. לא זוכר את המילים, אבל יש שם. אחכה לך. יש אפילו סיפור ילדים שלך. אחכה לך. מהר"ל ואשתו חיכו הרבה הרבה שנים. הרב אליהו זיני, מפורסם, רב גדול. הוא סיפר לפני כולם. אני ובת דודה שלי החלטנו להתחתן. אמרנו, אוקיי, עוד 6 שנים. 6 שנים לא נפגש. ואז התחתנו, כי זה היה צעיר מדי. זהו. יפה מאוד.
נישואי בוסר עולים על סרטון. רובם, לא כולם. אחד אמר, למה אתה אומר זה לא טבעי? יש קוף אחד, שכחתי שמו. מהבוקר עד הערב הוא מקיים יחסי אישות. כל רבע שעה. אז אתה רואה שזה טבעי. אמרתי, נכון. שכנעת אותי שאנחנו לא קופים. הוא מביא לי הוכחה מקופים. קודם אמרתי, אנחנו לא חתולים, אנחנו לא קופים. מה הבעיה בנישואי בוסר? כי אדם הוא לא מוכן לנישואי. אז הם רבים כל הזמן. איזה גיל אדם מוכן? בימינו בין 20 ל-25, על פי הטעם האישית. יש אחד בגיל 20, אחד בגיל 25, 22.5. אתה לוקח סטופר, 22, 58, 59, 60. כי הוא יקה מתמטיקאי, אמרו לו, 22.5. אחרי הצבא? מה? יש איזה עניין להתחתן אחרי הצבא? ודאי. אם אתה ביחידה, ביחידת עזר, אז אתה קודם כל אדם עובד. אבל אם אתה כל היום בצבא, אז היא לבד הבחורה. א', היא לבד, מסכנה. ב', היא דואגת שיקרה לך משהו. לכן, צריך לחכות אחרי הצבא כדי להתחתן. ואם אני עושה קורס קצינים 30 שנה, טוב, נו, אז מה נעשה? בוודאי שצריך להתחתן. אבל אמרת שיהיה לתוך הלקש, אז היא תוך הלקש. איך קוראים לזה? לא לומדים אפשר מאי אפשר. הצבא, אדם הוא הולך לצבא נגיד בגיל 20, גומר צבא 23, התחתן בגיל 23. מה יש? אין לי בגרות נפשית יותר, רציני יותר, בכל זאת. עוד גיל 25, גם אחרי צבא לך, כאילו עוד גיל 25, גם אם אני מרגיש שאני עוד יש לי דברים לעשות, כאילו יש לי דברים לעשות, כן, בערך צריך לחפש בחורה, כאילו, כן, בערך צריך לחפש בחורה, יש דברים לעשות, כל החיים, נו, סבא, מתי אתה מתחתן? רגע, אני בקושי 93, לא, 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 נגזים. לא צריך יותר מדי מוקדם, לא צריך יותר מדי מאוחר. איך הבדיחה? המעריך, כתוב בין 18 לחופה. הבעיה שבימינו, בגיל 18 אתה לא בן 18. אתה בן 18 יותר מאוחר. אבל לא להגזים, המעריך ב-18 מפסיד קדושה. הבנתם את הבדיחה? ילך ליועץ נישואין, יעזור לו להיות מוכן. יכול להיות 25, זה לא מתמטיקה. 25.5, 25.5. זה לא משתנה. אמרתי, לא נישואי בוסה. יש אומרים, אני צריך קריירה, קריירה, מתחתן בגיל 35. לא יודע, הגזמת. אם הוא לא מצא, הוא לא מצא, מה נעשה? אבל לא, לא להגזים. שום דבר לא להגזים. איך אדם יודע מתי מוכן? אם הוא יודע להיות חבר טוב, אם הוא יודע להיות אחראי. ואם הוא לא יודע לשפוט את עצמו, ישאל חברים. לא יודע אם צריך לעשות בחינם. מה? לא יודע אם צריך לעשות בחינם. ישאל חברים. אם הוא חבר טוב. לא אגואיסט, לא מרוכז בעצמו, וכולו וכולו, ונודניק,
ולא מוותר, ולא סולח, ולא מבקש סליחה. הוא צריך לדעת אם הוא כזה או לא. טיפוס בלתי נסבל. אז יגיע אינום בבית. וגם הוא צריך להיות אדם אחראי. ואיך הוא יודע אם הוא אחראי? אדם אחראי שותה מיץ, הולך, שוטף את הכוס ושם בגיור. אז הוא אחראי. יש פה הרב דוד כהן, כל כוס הוא שוטף פעמיים. פעם לפני שהוא שותה, פעם אחרי שהוא שותה. אחרי שהוא שותה בגלל ואהבת לך כמוך, לפני שהוא שותה בגלל מי שלא מקיים ואהבת לך כמוך. אז אתה לא אחראי? אתה זורק דברים על הרצפה, אתה לא אחראי? אתה חי בחדר שלך דומה למזבלה עירונית, אתה לא אחראי? יש מכינות, הכל מלוכלך מבולגן. אז אתה לא בן אדם אחראי. הוא בבית, הוא לא עוזר לאמא שלו לשטוף כלים, אז הוא לא בן אדם אחראי. למה היא צריכה לשטוף כלים? אתה אוכל בכלים? כן, אז תשטוף. אז אני גם מבשל? כן, גם תבשל. גם תקנה. זה עזור להיות אחראי. אז הוא יודע אם הוא אחראי או לא. או שהוא מרוכז בתוך עצמו ואומר כל היום מהבוקר עד הערב, אני, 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 אני. אבל אני מעוצבן על אמא שלי. בוקר טוב. ואתה חושב שאחרי שתתחתן לא תהיה מעוצבן על אשתך? לא יודע שתהיה מעוצבן. נשים זה מעצבן. זה מעצבן. יש רק דבר יותר מעצבן לנשים. יודעים מה? גברים. עוד יותר מעצבן. אני אומר, מה נעשה? אז אתה תצטרך לחיות גם כשהיא מעצבנת. אז אתה, אדם יודע אם הוא אחראי או לא. ואם הוא לא מסוגל, הוא אומר, הוא כל כך מסונבר מעצמו, בעצמו, על ידי עצמו, מתוך עצמו, בשביל עצמו. תשאל לחברים. מה אחת, אני לא יודע. הלשון שלי נשאר קצת כן שאלה הוא עושה שיבה. ישיבה. הוא הולך לישיבה נגיד, הוא יש בגיל 23-24. נו, אז מה הבעיה? אם הוא מתחתן עכשיו, הוא יהיה בצבא נשוי. בסדר. אם הוא לא מביא שיבה, ילך לצבא שנה. ילך בגיל 24 לצבא, יחזור 25. לא, לא. 26, זה לא מתמטיקה. הקיצור, יש אנשים לא רוצים להתחתן, בנים, בנות, הוא צריך קריירה, קריירה. עד שהוא יהיה מנכ"ל חברת הפוספטים, הוא לא מתחתן. הגזמת. טוב, עד כאן שמירת הברית, בעזרת השם. איך מכבים את זה?